לכם בהודעות כל הזמן. ממש לא. אז תודה רבה לכולכם, אני מרגישה שאנחנו ביחד בזה לגמרי. אני ממש מתרגשת מהרגע הזה, זה חלום שלי שכבר כמה שנים אני חולמת אותו. נכון. אני עדיין ממשיכה לחלום, אני מקווה שזה יתגשם. תעשי, אחרי שחולמים צריכים לצעוד עם זה קצת קדימה. מה שרציתי, שתי מילים, זה חשבתי ביחס לחג הזה שיוצאים מעבדות לחירות, אז להגיד מילה אחת שהחירות זה באמת החירות ליהנות, לא לתת לאף אחד להפריע לנו בהנאה הזאת. לאף אחד, לא לרעשים, לא לאוכל, לא לזה שאמר ככה והוא שעשה ככה, פשוט להיות בחופש, ליהנות, לשמוח, ואני בטוחה שיהיה לנו אחלה ערב. אז ראובן, בבקשה, בכמה. סליחה? יש יין על השולחנות, גם עוד משהו, מילה אחת לגבי האוכל, אל תדאגו, אנחנו נביא את כל האוכל אליכם, כולל הכול. אוקיי, אני אעשה. אני אעשה כל חוץ על משהו? לא. כל אחד שיקח בצל ביד, ואם אין מתנים, נשתפו יין.
מישהו רוצה